שלום טובים לכולם. אנחנו פרשת משפטים, פרשה מאוד מעניינת ומאוד מורכבת. הפרשה מתחילה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ואלה, וזה מחבר את פרשת משפטים עם פרשת יתרו, כדי שנדע שהמשפט היהודי הוא מהשם יתברך. ויש בזה כמה דברים שעצם ההלכות האלה מראות לנו שהם משהו אלוהי, כי הם לא כל כך הגיוניים. אני רוצה לדבר על הלכה אחת שידועה וקשה, ולנסות ולהבין מה התורה מלמדת אותנו על ידי הלכה זו. אז יש הרבה הלכות שצריך פה להסביר ולהבין כל העניין של המשפט העברי. זה מעניין שזה מתחילים לדבר על העבד, על העבד והאמה. יש פה התקדמות לאותם הזמנים, פשוט משהו יוצא מן הכלל. אבל אני רוצה לדבר על הדין של בעליו אמו. יש דין שאדם ששומר, סוחר או שואל חפץ מחברו, הוא חייב לשלם אם קורה משהו. לפי דרגת החיות שלו, הדין משתנה. שומר חינם שלא מקבל כסף, הוא רק צריך לשלם אם הוא פשע. שומר שכר שמקבל כסף, הוא צריך להם לשלם בגניבה ובעבידה, אבל פטור באונס. ואדם ששואל, הוא חייב באונסין. למה? אפילו זה אונס, זה לא אשמתו. אבל היות שהוא שאל את החפץ, החפץ נהפך כאילו הוא שלו. אז מה זה בעלות? שאתה מקבל על עצמך הפסד של, אם זה הולך לאיבוד, אתה מפסיד. אם אני לא נזהר, אפילו אם מישהו גנב את השעון שלי, מי איבד את השעון? אנוכי, לא מישהו אחר. השואל הוא כמו בעלים, ואז אם זה הולך לאיבוד, עליו האחריות הוא לשלם. כך הלכה. אבל כל זה מאוד מאוד הגיוני. אבל יש הלכה שנראית תמועה ביותר, יש הרבה הלכות תמועות, ושמראות לנו שהמקור שלהם הוא אלוקי. כולו על פי ההיגיון הפשוט. הלכה היא שאם באותו זמן שבן אדם ישאיל את מישהו בא לבקש ממני, תן לי את העד שלך. נתתי לו עד, ישאלתי עד, עד, עד יקר, עד פרקר, עד ששווה 1,000 שקל. ובאותו זמן אני גם עובד בשבילו. באותו זמן הוא ביקש ממני לנקות את הגינה שלו. אז הוא שאל גם אותי, וגם הוא משלם לי על זה, הוא שכר אותי ושאל ממני חפץ. עכשיו אומרת הגמרא, במקרה כזה, אם החפץ הזה נגנב מהשואל, הוא לא צריך לשלם. זה מה שכתוב בתורה, אם בעליו אמו לא ישלם. מה זאת אומרת אם בעליו אמו? אם באותו זמן ששאלו את החפץ, לקחו את הבן אדם עובד בשביל השואל, אז השואל שאיבד את החפץ, איבד או נאנס, לא משנה מה, הוא פטור מלשלם. הדבר הזה לא מובן. בגלל שאני שכיר שלו, השואל לא צריך לשלם על הנזק שנעשה לי? השאלה הזאת היא שאלה מאוד מאוד קשה. זה נראה משהו מאוד לא מוסרי. אז כמובן, אפשר לומר שעל פי ההלכה, זה משהו תיאורטי, כי אדם יכול לעשות כל התנאים שבעולם. אני יכול להגיד לו, אף על פי שמן הדין אתה פטור, אני משיל אותך רק בתנאי שאתה תהיה חייב. מותר לעשות את זה. אין? לכן אפשר להסתדר. או, טוב, התורה נתנה לנו אפשרות לעקוף את ההלכה הזאת הלא מוסרית, הלא מתקבלת על הדעת. אבל ההלכה הזאת קיימת, וצריך להבין למה היא קיימת. אז כדי להסביר את זה, אני רוצה להסביר לכם שהתורה מלמדת אותנו משהו.
היא עושה הלכה שנראית מאוד לא הגיוני, בעליו אמו לא ישלם, אבל בהלכה הזאת היא מלמדת אותנו משהו חשוב מאוד. מה אנחנו חושבים בדרך כלל? מי שמשלם זה הפרייר. מי שלא צריך לשלם זה המנצח. מי אנחנו אוהבים? אוהבים לשלם או לא לשלם? אוהבים לא לשלם. אפשר לפתור את עצמנו בתשלום, אנחנו שמחים, נכון? ככה אני חושב כולנו ככה. אנחנו מעדיפים לא לשלם מלשלם. התורה אומרת מה פתאום. צריך לראות את הדברים בצורה אחרת. מי שמשלם זה בן אדם. אני אוהב לשלם. אם עושים לי טובה, אני אוהב לשלם. אני לא רוצה לקבל טובות. מי שמשלם הוא הגבר. הוא הבן אדם שבעצם הוא לוקח אחריות על הדברים. לכן, השואל, אם אני שאלתי, אם אני, אתם שאלתם ממני את העת, אז, ואתם חייבים, מי ששאל את העת, הוא חייב באונסים, הוא נהיה בעלים. אני, זה כבר, אני לא הבעלים של העת הזה, הוא הבעלים של העת הזה. ויש לו את הכבוד, שאם זה הולך לאיבוד, הוא צריך לשלם אותו. היה צריך להיות מחלוקת בין המשאיל והשואל. המשאיל אומר, אני לא רוצה שתשלם עליי, אני לא רוצה שתשלם. השואל אומר, חס ושלום, אני רוצה לשלם. ככה, כל אחד רוצה לשלם, כל אחד רוצה שההפסד יהיה שלו, עם הסתכלות נכונה, שאנחנו רוצים להיות אנשים שלוקחים אחריות. הלך האיש השואל, הוא לוקח אחריות. עכשיו, אומרת לנו התורה, אם אני גם עובד בשביל השואל, אז השואל הוא המעסיק שלי, נכון? הוא המעסיק שלי. יש לו אחריות עליי. מה יש לו אחריות עליי? הוא צריך לשלם לי משכורת, הוא צריך, יש לו אחריות אם קורה לי משהו, יש אחריות של המעסיק כלפי העובד. עכשיו אני גם אישלתי לו חפץ, יש לו גם אחריות על החפצים שלי. מה אני הפכתי את עצמי? לבן אדם נחות. גם החפץ שלי, זה אני כבר לא אחריותי. זה אחריות של השואל. גם הנצמי, זה לא אחריותי. הוא אחראי על הפרנסה שלי. הוא צריך לתת לי את הכסף. אומרת התורה, זה לא טוב. שבן אדם הוא נהיה מעל אדם אחר, שגם אחראי על החפצים שלו, וגם אחראי על על הפרנסה שלו, אחראי גם על זה וגם על זה, אנחנו לא מקבלים. ולכן נשאר המשאיל, הבן אדם שנתן את העת שלו, אז לא ישלמו לו את העת. ובכך יש לו את שומר את הכבוד העצמי שלו. אולי אני עובד בשבילו, אבל אני עדיין בעלים של החפצים שהשאלתי לו. והתורה, אם כן, עם ההלכה הזאת, מלמדת אותנו להסתכל בצורה אחרת. להיות אנשים שלוקחים אחריות, ולא אנשים שמבטרים על האחריות שלהם. זה המסר של התורה. אולי למה אנשים יעשו תנאי שזה לא יהיה ככה, כי הם לא רוצים להיות בחיים. זה בדיוק זה, הם מעדיפים להיות בטוח מהכסף שלהם. אני משאיר לך את העת, אני רוצה לקבל אותו חזרה, זה חשוב לי מאוד. זאת אומרת, אני באמת רוצה להיות נחות במקום להיות עליון. והתורה מלמדת אותנו שהדבר הכי טוב, הכי טוב, בכל עניינים הכספיים האלה, זה מוסר מאוד מאוד גדול, שהתורה מלמדת אותנו דרך הדין הזה, אם בעליו אמו לא ישלם, שאנחנו אנשים שרוצים לשלם על השירות שאנחנו מקבלים, על מה שאנחנו קונים. אנחנו לא מחפשים תמיד, יש אדם מוכר, ואנחנו לא כזה עשיר.
אבל זהו, לא מוכר כל כך הרבה. אפשר ללחוץ אותו, להוריד את המחיר, להוריד את המחיר, להוריד את המחיר. זה לא בדיוק מה שצריך תמיד לעשות. אנחנו צריכים להיות אנשים גאים שאנחנו יכולים כן לשלם, ולא לחפש תמיד לפתור את עצמנו מההתחייבויות שלנו. זהו רבותיי, אחד המסרים, אני חושב, המרכזיים של פרשת משפטים. זהו, עכשיו שמעתי שאולי יש שלג, אין שלג, אין, ואין חופש השלג בישיבת החליב השבוע הזה, ואין הקדמת יציאה את הביתה, תראה, יש שמש זורחת, ואם יש שלג, זה ברוך השם, זה יגיש מברכה, קצת מוהב בשלג, אבל אף אחד לא, זהו. אז אנחנו, שמעתי קולות שאנשים שחושבים שיהיה לנו, זה, אז ברוך השם, גם בפעם הקודמת, הישיבה פעלה, לא הייתה שום הפכה, יכולנו ללמוד לגמרי, לא הייתה שום הפכה, ולכן כל מי שנשאר זה אלה שצדקו, לקחו חיות על החיים שלהם, אין? לא מנסים להיפטר, אלא מנסים לקחת החיות גם על הלימוד, וכך אנחנו צריכים להיות אנשים שלוקחים החיות. תודה רבה.